ברוכים הבאים לשיעור, מיסטרי באונטי. אנחנו עם אס 5, אין צורך לפתוח, מול 7 שחקנים אחריי, אפשר לקפל. אני אפתח לשתי בליינדים. גרמניה משלם בעין יפה. גרמניה, יש לנו היסטוריה איתם. הרבה מתנדבות. שני שחקנים משלמים אחריו. פלופ שלנו. אני מאמר 30% קופה, סטנדרטי. כולם משלמים, נסגר הצבע. קופת מרובת משתתפים, לפחות אחד פה פגע בצבע, לכן אין צורך לאמר. ואני מממש אקוויטי לנאץ. מחשבות. אני מאמר 75% קופה. מחייב את עצמי, מיותר. הגרמני מחויב לגרמניותו, דוחף עליי. זה לא פירר. זמן לחשוב. הייתי רעב. ג'ינג צ'ונג, פנק אותי בביצת עין. בוא נשאל אותו, נראה איך הוא מגיב. אדולף, יש לי תאס, אני חוסם לך את הנאו-נאץ. איך אומרים לצ'נס בגרמנית? הימלר. סחורה אחים, סחורה, העיירה בוערת לה סחורה. איך אומרים בגרמנית? תפס סטרייט! כמו חמה! ניצחתי את הגרמני. סבתא, זה בשבילך. סבתא שלי מרוקאית, אבל היא אוהבת קלפים. לעוד שיעורים, דברו איתי בפרטי.